שיודע מה זה. אני הלכתי לרופא ואמרתי שאני מתמוטט. הייתה לי התמוטטות עצבים כללית בשישה חודשים הראשונים. אני לא ידעתי מה קורה איתי. שום כלום לא היה מוכר. היום הכל מוכר. פתאום הכל כמו בישראל. כלום לא היה מוכר. זה היה מלחמה, מלחמת חורמה, לשרוד. בתנאים שלא הבנתי. פה ישבתי עם הרמה אצל החתמת שלי בכלל, או במגדל, או לא חשוב, והתווכחתי. תני לי את זה ב-75, אני אתן לך את זה, זה. תני את זה בסטנדרט. אני מתקשר למיניאפוליס, מי בכלל נותן לי להגיע לחתמת? אין דבר כזה בכלל. אני בסן דיאגו, הם במיניאפוליס, ומה פתאום, אתה, מי אתה רוצה לדבר? אני לא מדבר עם החתם, מה זה, מה פתאום? המנכ״ל מדבר עם החתם, לא אני. אני צריך להפקיד $1,000 בשביל לקבל פלאפון. באתי בן אדם, מרוויח, אני יודע, 300-400 אלף בשנה פה. שם אני צריך לתת $1,000, כי אין לי קרדיט, בשביל לקבל פלאפון, פקקטה, שיהיה לי בכיס. אדוני, אתה, מי אתה? צביקה, מבנק לאומי, יגיד לכם מי אני. אה, באמת, אוקיי. נו, אז תתקשר לצביקה. רבותיי, ה-MDRT, קחו אותו ברצינות, כי זה משנה את החיים, בדיוק כמו שהם כותבים, זה אגב היה ה-team של שנה, נדמה לי קודמת, או שאולי בטורונטו, אחד מהם, אבל הוא באמת באמת משנה חיים. נו, ואם אתה כבר שותף עם רואה חשבון, אז מה הכי הגיוני בעולם לעשות? שלב שני, אחרי שדיברתי איתו שיש לו נפט ושדה נפט, ולי אמרתי לו, יש את מכונות הקידוח ואת תחנות הדלק. אבל לא באמת היו לי, אני אקט עזף, עוד לא היה לי. אז אני מחפש כמובן לקשור את רואי החשבון עם משהו שמתאים, שיהיה לי את הקידוח הכי יעיל, הכי אינטליגנטי, שמביא הכי הרבה בהכי מעט עבודה. ושיהיה אטרקטיבי. אני מחפש ביטוחי מנהלים באמריקה. מזה באתי. אני מחפש משהו שיוכר כהוצאה כמה שיותר, כי באמת שהאמריקאים לא אוהבים מיסים. לא אוהבים מיסים. ישלמו, אבל לא אוהבים. ואלוהים שולח אותי כמה חודשים אחרי לאיזשהו כנס קטן כזה ואיזשהו יום עיון על תוכניות ספציפיות, תוכניות פרישה מאוד מיוחדות שקיימות בארצות הברית, שמקורן בפנסיות הגדולות של המפעלים הגדולים, אבל נשארו היום אחרת, והתוכניות האלה בנויות $200,000, $400,000 בשנה, מוכר כהוצאה, רבותיי. ובערך 40-50% מהסיפור, ביטוח חיים, ולא רק ביטוח חיים. Whole life. אין ויכוח על... אני לא יודע אם אתם יודעים או זוכרים מה זה whole life, שם אין ויכוח על חיסכון. Whole life זה whole life. אין ויכוח על חיסכון. זה הפרמיה, זה סכום הביטוח. אתה רוצה לבוא מפה, או רוצה לבוא מפה. זה הכל. תחליט. ואת כל החישוב של הפנסיה לא אני עושה. יש טכנאים מיוחדים עושים את החישוב, יעני, הם אלה שאומרים כמה צריך לביטוח, כמה צריך לחיסכון, וזהו, אז מה יותר כיף מזה? עכשיו אני לוקח את הרואה חשבון, שלא תגיד לי, מי היה לו בעיית מס לפני שנה? תראה, האיש הזה, $150,000, מה צריך בשביל to offset $150,000 מס? צריך בערך $250,000, אפשר כזה דבר? No problem. מכל אלה שהיו ביום עיון הזה, אני חושב שהיחיד שהלך עם זה ברצינות ועשה את זה, עבדכם. וגיליתי את זה, מה שאתם רואים פה דרך אגב, זה לא דבר נורא מיוחד, הוא פשוט היה כתוב בצורה ברורה, מחקתי את השם של מי שכמובן נתן אותו, זה צ'ק אמיתי, פרמיה שנתית לביטוח חיים. אני בטוח שהרבה היו שמחים. בהתחלה מצמצתי, הפסקתי למצמץ, כי הבנתי שזה לא בריא למצמץ כשמישהו כותב צ'ק, כי אז הוא חושב שאני מפחד או משהו, אבל בהתחלה מצמצתי, באמת מצמצתי, כי זה... אבל כשעשינו את העסקה הראשונה, שקיבלתי צ'ק כזה לביטוח חיים, ורבותיי, שלא יספרו לכם שלא משלמים לכם מעמלות כי עושים כמו באמריקה. לא נכון. לא נכון. ואיך משלמים מעמלות באמריקה? אני אומר את זה מעל במה זאת, אתם יכולים לצטט אותי. ואיך משלמים מעמלות באמריקה? ואני במשך חצי שנה, על העסקה הראשונה שלי, עם פסיכיאטר שיש לו בכלל את הקליניקה בארקנסו, ואשתו גרה בסן דיאגו, ועם הפסיכיאטר הזה אני עושה את כל הסטאז' שלי על התוכנית כזאת, וכמובן שאני מתקשר לחברה, לעורכי הדין שעשו, מתייעץ עם עורכי הדין שעשו את היום עיון הזה על התוכניות, וכמובן שמסתבר לי שאין להם מושג על התוכניות האלה. זאת אומרת, הם יודעים להציג את הרעיון, אבל איפה למלא תפסים ומה לעשות? שום דבר אין להם מושג. הייתי צריך להוביל את החברה צעד צעד, אני מדבר איתכם על חברה, תקשיבו טוב, חברת ביטוח שמקורה, תחילתה ב-1810. אתה רואה שם פוליסה מצולמת, ביקרתי במשרדים המקוריים של החברה, פוליסה של לינקולן ופוליסה של ג'נרל לי מהצד השני של המתרס. כזאת חברה.
ואני, הטמבל מקריית חיים, מוביל אותם, וכל הזמן אומר להם, לא, זה לא יכול להיות החישוב הזה, זה צריך להיות ככה, וזה צריך להיות ככה, וככה חצי שנה אני משגע אותם, עד שיצאו עם התוכנית כמו שצריך, וכמו שהבנתי שצריך להיות בתוך ה... כל הישראלים הבעייתיים. כל הזמן שואלים אותי שם, How come all of you Israelis think outside the box? איך יכול להיות שכולכם חושבים מחוץ לקופסה? אני אומר להם, אנחנו באים מארץ בלי קופסה. עוד לא בנו, 60 שנה, לא בנו קופסה. כולם חיים מחוץ לקופסה, אז כולם רואים רק מחוץ לקופסה. אתה מגיע לשם, מה אתה רואה קודם? את הקופסה. אתה לא רגיל לראות קופסאות, כי אין קופסה. אתה אומר, מה זה הקופסה הזאת? אנשים בכלל לא יודעים שהם חיים בקופסה. ואז שאתה יושב בחושך בקופסה, מה אתה רואה? את האור דרך איפה? דרך החריצים. אז אין בעיה, יש חריצים, בוא ניכנס אליהם, זה ברור, זה הכי קל, בוא ניכנס לאור. וזה מה שמושך את הישראלים, ולכן הם כל כך מצליחים, בדרך כלל בכל מקום שהם הולכים, כי אין להם קופסה. שיגעתי את החברה במידה כזאת, שבמשך חצי שנה הם שמעו טיבי זוהר, בוקר צהריים וערב, אני מדבר לכם על נשיא החברה, שהיא 200 שנה, והמחזור שלה גדול מהתל"ג של ישראל. ואני משגע אותם, ועם הנשיא, ועם הזה, ועם המנכ״ל, ונוסעים לי צרות פה, תשמע, חברים. בדצמבר, אחרי שגמרנו את כל העסקה הזאת, פתאום צלצל לי הטלפון. סגן נשיא החברה על הקו, אומר לי, תשמע, מר זוהר, יש לך פה גדול, מאוד גדול, ואני חושב, יאללה, זורקים אותי מהחברה הזאת. מה אני אעשה עכשיו? לא שייך, אני לא שייך לחברה, אני עצמאי, אבל בכל זאת, מה, אני מתחיל בזה, זורקים אותי בחברה כזאת ענקית? לא יקבלו אותי בשום מקום, כי הרי באמריקה אתה מרושת, אתה מדווח, כל דבר מדווח, אתה מפעיל כרטיס אשראי, צ'יק, יודעים שאתה שם. שמע, יש לך פה גדול, אתה יודע? אמרתי לו, לצערי, אני יודע. מה דעתך להשתמש בפה הזה? יש לנו ועדה מייעצת ארצית. ארצית בארצות הברית זה 350 מיליון. יש לנו ועדה מייעצת ארצית, לחברה הזאת יש 8,000 סוכנים. היינו רוצים להזמין אותך, יש לנו 15-13 נציגים שנפגשים, אנחנו מטיסים אותם להרטפורד, קנדיקט ולמיניאפוליס סיינט פול, 3 פעמים בשנה, אנחנו רוצים לשמוע מה אתם חושבים, איך לבנות את המוצרים שלנו, ואיך אתם מתפקדים, ואתם תגידו לנו מה לעשות. בוא תשתמש בפה הגדול שלך שם, מה אתה עושה דאווין על הפקידות? נו, בטח, זה כבוד גדול. כן, התמונה הזאת נלקחה כמעט בסוף כהונת עבדכם, 3 שנים, זה זמן הכהונה שם. ולקראת סופה צילמו אותנו את כולנו, שם במיניאפוליס סיינט פול. זכיתי באמת בכבוד שאי אפשר לתאר, לשבת בארוחת ערב עם נשיא החברה שאני מדבר עליה. הרטפורד היא חברה שהתחילה ב-1810, הנשיא מוצאו מהודו, רמני אייר שמו, וישבנו איתו ועם סגני הנשיא של החברה הזאת לארוחת ערב, ובאמת שהם שמעו בקולנו, חבר'ה, שתדעו לכם, החברות שומעות שם בכל הסוכנים. ואומרים לה, תעשו ככה, תעשו ככה וככה וזה וזה, והתייעצו, וגם שינוי, עשו גם שינויים בעמלות פה ושם. אבל לא איזו לעשות זה בלי... אבל זה ברמת החברה, לא ברמת אובמה. אי אפשר, זה אני חייב להגיד, זה ברמת החברה. נו, גם זה היה. אני חייב ככה, בכל אופן, אתם יודעים, אני תמיד אומר, לכל מקום שאתה הולך, יש מטרה. אתה אף פעם לא יודע אותה. מראש, רק אחרי. אני חושב שבאמת המטרה שאלוהים הביא אותי לארצות הברית זה בשביל להכיר את תמי המקסימה, אשתי הנפלאה שנתנה לי כנפיים בשנים האחרונות. כמובן שבשביל להתחתן איתה הייתי צריך להתגרש מהקודמת. לא רק זה, אני לא סיפרתי לכם, כדי לזכות להיות קליפורני אתה חייב לעבור מספר שלבים. קודם אתה חייב להפסיק לעשן. 2 קופסאות ליום, 4 שנים, הפסקתי. אחר כך אתה חייב להתגרש. אתה לא יכול להיות נשוי פעם ראשונה ולהיות קליפורני ולהירשם כקליפורני. זה פשוט לא מקובל. אחר כך אתה מתחתן מחדש, ועכשיו אני מחכה לשלב האחרון שהוא אישור השיניים. ברגע שאני מיישר את השיניים התחתונות, אז אני פולי קליפורני, אקספטבל והכל בסדר, ואז אפשר להתייחס אליי. כי אם יש לי שיניים קצת עקומות, אז באמת קליפורני אני לא יכול להיות אולי מארקנסו, אבל לא מקליפורניה. אז זו הייתה בדיחה דרך אגב, מותר לכם לצחוק. אז גם זה היה. כל ססון וכל שמחה, אני חייב לספר לכם באמת. כיף שיש מישהו שהולך איתי ועוזר לי. עוד משהו שזכיתי לעשות שם, בעזרתו הנדיבה של הקדוש ברוך הוא, שבאמת ברך אותי בצורה כזאת, עם צ'קים כאלה, עם פרמיות כאלה, שהגעתי למצב שאני באמת מקדיש
מעט מאוד לעסקים. אני עושה 6-7 כאלה בשנה, והשאר אני...